נושא השימוש של בני נוער בפייסבוק בזיקתם ללמידה. צהריים טובים. ננסה לאתגר אתכם כמה שיותר, שתישארו ערים איתי. אז ככה, זה מחקר שעשינו משהו כמו שנה וחצי על דפוסי שימוש בפייסבוק בקרב בני נוער בגילאים 13 עד 18, ובדקנו זיקה ללמידה, לתהליכי למידה שמתבצעים בפייסבוק. זה במסגרת תואר שני במסלול טכנולוגיה ולמידה בבית ספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב. אני אנצל עוד שנייה להודות למנחה היקר שלי, פרופסור אבי נחמיאס ודוקטור ענת כהן, שהיו חלק מהצוות. תודה. אז הטריגר בעצם לעשות את המחקר הזה, שאלות שעניינו אותנו, היו כמה זמן בני נוער בכלל משוטטים בפייסבוק, ומה מטרות השימוש בכלל, בשביל מה הם נכנסים לפייסבוק. וכמובן, שאלה מעניינת, האם כתלמידים הם היו רוצים בכלל שמורים יהיו חברים שלהם בפייסבוק? מיד נענה על השאלות. קצת רקע תיאורטי. פייסבוק נוסד ב-2004 על ידי מרק צוקרברג וחבריו. זה לראשונה היה אתר לסטודנטים באוניברסיטת הרווארד, ועוד טריגר שמשם התחלנו את המחקר, זה ראינו בסקר של קייזר פמילי פאונדיישן, שרשתות חברתיות בעצם זה אחד מהשלוש פעילויות הכי מרכזיות פופולריות בקרב בני נוער בגילאים 13, בעצם פה זה 8 עד 18. היום שמעתם כבר שלוש הרצאות על רשתות חברתיות, זה היה באקדמיה, אנחנו מדברים על בית ספר שש שנתי. קצת, עוד קצת על רקע, אם אנחנו מדברים על תאוצה, מבחינת גידול מספרי של משתמשים בפייסבוק, אנחנו יכולים לראות שבדצמבר 2006 פייסבוק מנה 16 מיליון משתמשים, ולא מזמן, מרץ 2012, תראו כמה, 901 מיליון. וגידול מטורף של משתמשים. עוד משהו חדש, פייסבוק הונפקה בבורסה, כבר מדובר על הרבה כסף שמגלגלים שם בנסדק. אז מה בין בעצם מדינת ישראל לרשתות חברתיות? בסקר שעשה קומסקור ביוני 2011, ישראל נמצאה כמדינה שבה מבלים הגולשים את הזמן הרב ביותר ברשתות חברתיות בעולם. הם הובילו את טבלת השימוש כ-11 שעות בממוצע בחודש. AMPM. טוב, אני נכנסת למחקר שלנו. אז מטרות המחקר היו בעצם לזהות, להגדיר ולספק מהם דפוסי השימוש בקרב בני נוער, דפוסי השימוש בפייסבוק בקרב בני נוער בגילאי 13-18, ולבחון את הקשר לתהליכי למידה, אם בכלל מתבצעים, וכן, תכף תראו. שאלות המחקר, שתיים מרכזיות, מהם דפוסי השימוש בפייסבוק בקרב בני נוער, ומהם השימושים בפייסבוק לצורכי למידה. המתודולוגיה שלנו בעצם כמחקר מקדים, ביצעתי כעבודה סמינריונית מחקר איכותני, ששם בעצם הצפתי את דפוסי השימוש, בדקתי, עשיתי מחקרי עומק על שישה תלמידים בגילאים שונים, זכר ונקבה, ובדקתי בכלל מהם דפוסי השימוש כדי שנוכל להציף את זה הלאה לשאלון מקוון. אז השאלון המקוון הכין 47 שאלות סגורות ופתוחות. אנחנו מדברים על שאלון מקוון בגוגל דוקס, מומלץ. נבדקו 267 תלמידים בבית ספר על יסודי במרכז הארץ. אנחנו מדברים על גילאים
13-18, כי רק מגיל 13 מותר להיות חבר בפייסבוק, זה שהילדים היום עושים את זה לפני, באופן עקרוני זה אסור. אנחנו מדברים על שתי כיתות מכל שכבת גיל. כמובן הניתוח זה מחקר כמותי, והוא נותח בעיקר ב-SPSS, והאיסוף התבצע, איסוף הנתונים ביוני 2010. אז מה הממצאים שלנו במחקר הזה? מבחינת מידת השימוש של בני נוער בפייסבוק, מצאנו שמתוך כל ה-267 תלמידים, רק 6% מהם לא היה להם פייסבוק. 94% היו כבר בפייסבוק גולשים בעלי פרופיל. רובם החלו להשתמש לפני כשנתיים ומעלה, אנחנו מדברים על משהו כמו 2008. רוב הצעירים גולשים בין שעה לשעתיים ביום. זמן הגלישה הממוצע של הבנות היה גבוה באופן מובהק משל הבנים. אפשר אולי להגיד שבנות יותר מקשקשות, מדברות. לא מצאנו הבדלים מובהקים בין שכבות הגיל השונות. ההבדלים שהמחקר הזה בעצם מושתת על הבדלים בין המינים ובין הגילאים, כן? ח' עד י"ב. כ-61% מבני הנוער דיווחו על שימוש בפייסבוק דרך טלפון נייד, ששוב, היום אנחנו כבר סמארטפונים הרבה יותר. מטרות השימוש של בני הנוער, בעצם המטרות שאתם רואים פה למטה, אלו המטרות שהצפנו במחקר המקדים, האיכותני. אנחנו יכולים לראות, ננסה להראות לכם את זה כאן, שאם אנחנו מדברים על במידה רבה מאוד, אז בעיקר להעביר את הזמן הפנוי כשמשעמם ולשמור על קשר עם חברים. אנחנו רואים פה את למטרות כיף והנאה, וכדי להיות מותקן במה שקורה בחברה. אם אנחנו מסתכלים על כלל לא, אנחנו רואים 38% אמרו שכדי להיות פופולרי מבחינה חברתית, זו לא המטרה שלשמה הם נכנסים לפייסבוק. וחשוב מאוד, אני רוצה שתסתכלו כאן על כדי לקבל עדכונים על בית הספר, ולצורכי למידה, בדיוק. אנחנו רואים שגם זה איפשהו בסוף מבחינת המטרות שלהם, אבל תכף תראו בחלק השני שהם כן מבצעים שימושים לצורכי למידה, וזה משהו חשוב שבדקנו. אז מה המספר החברים שלהם בפייסבוק? בממוצע 502 חברים בפייסבוק, כאשר הטווח הוא בין 200-800, כאשר תמיד יש את הילדים הקיצוניים שהם עושים שיראו שיש להם הרבה חברים, אז הם מאשרים את כולם. אז יש פה כמה קיצוניים כאלה, 2,000 חברים, 1,600. ויש גם את אלה שהם ממש כאן למטה, שהם נכנסו ובעצם לא המשיכו לתפקד שם לפנים, לא מצאו את עצמם. מה מקור החברים שלהם בפייסבוק? שוב, אנחנו מדברים על די ילדים, 13-18, בעיקר חברים מבית ספר, חברים מהיישוב, מהעיר, איך שהם גרים, ממקום המגורים, ובני משפחה. אנחנו כן יכולים לראות שיש גם 41% מהתלמידים שציינו שהם הכירו אנשים בפייסבוק, שתכף אני גם אתייחס לזה לגבי מודעות לפרטיות בפייסבוק. ואחר זה כל מיני חברים שהם מכירים בצופים, תנועות נוער, חוגים, אחר הצהריים. מבחינת מידת השימוש באמצעי תקשורת בפייסבוק, אנחנו יכולים לראות 80% צ'אט, זה הכי פופולרי, אמצעי תקשורת הכי פופולרי. אנחנו יכולים לראות פה גם את התגובה לתמונות וכתיבה על הקיר של אנשים, ושליחת הודעות פרטיות. עכשיו, מי שלא יודע, צ'אט זה סינכרוני, והודעות פרטיות וקיר זה לא, זה הסינכרוני, כאשר גם בתגובה ותמונות הם עושים שם זה אמצעי תקשורת כלשהו שהם מגיבים אחד לשני. תסתכלו על הנדנוד פה, הם כמעט לא עושים את זה, והם גם במחקר האיכותני המקדים הם לא ידעו בכלל מה זה רובם.
השלושה אמצעי תקשורת עיקריים זה הצ'אט, הקיר וההודעות הפרטיות, כאשר הצ'אט הכי פופולרי, אחרי זה הקיר, ככה ההודעות הפרטיות, כלומר הם מעדיפים סינכרוני. תדירות המשתמש כמתעדכן בפייסבוק. אז איך אפשר להתעדכן בפייסבוק? יש את דף החדשות. דף החדשות הכוונה ניוז פיד, מי שמשתמש בפלטפורמה באנגלית. יש את הקיר של החברים שהם יכולים להתעדכן מה קורה בפייסבוק דרך הקיר של החברים. ויש את הקיר שלהם, גם שם הם סוג של מתעדכנים, כי כותבים להם שם דברים. מה אנחנו יכולים לראות? שבשלושת המקומות בהם אפשר להתעדכן, הם עושים שימוש לפחות פעם ביום. כלומר, העדכון של מה שקורה בחברה ביום-יום מאוד חשוב בשבילם. קשת השימושים של בני הנוער בפונקציות ואפליקציות בפייסבוק, גם פה היו הרבה, יש הרבה פונקציות ואפליקציות בפייסבוק. הצפנו את העיקריות במחקר האיכותני, ואנחנו יכולים לראות כאן שוב הצ'אט, פונקציה מאוד משמעותית, לייק, כמו שאנחנו שומעים כל הזמן במדיה, לייק, לייק, אז לייק זה משהו שהם עושים המון. תגובות, הם עדיין ילדים, מגיבים אחד לשני. פרופיל, הכוונה הפרופיל שלהם, הפרופיל של החברים שלהם. בואו נסתכל, אני מדלגת, יש פה את הימי הולדת. בואו נסתכל על הדפים, פחות, וידאו, פחות, ומשחקים, תכף אני אתייחס לזה, גם מבחינת קשת שימושים, הם שמו את זה בעדיפות, בעדיפות האחרונות. וידאו, הכוונה הם מעלים. ודפים שהם יוצרים? ודפים לא, דפים הכוונה שהם מצטרפים. תמונות, תמונות ווידאו, שמתי את זה ביחד, שימו לב לתדירות העלה, יש למטה את הסוגים השונים של תמונות, ויש פה גם את הסרטוני וידאו. אפשר לראות שהם מעלים בעיקר תמונות שלהם, ושל חברים, ושל מסיבות. תסתכלו על הסרטוני וידאו, איפשהו פה, מקום 50 מבחינת התדירות של מה שהם מעלים, ופחות נופים, בעלי חיים ואומנות. מבחינת צביעות הרצון שלהם, מהתיוגים שהחברים מתייגים אותם בתמונות ובסרטוני וידאו, אנחנו יכולים לראות שקודם כל כ-99% מבני הנוער מתויגים, 99 מאלה שיש להם פרופיל בפייסבוק מתויגים, כאשר בעצם רובם מרוצים מזה. אתם רואים, סביעות רצון 4-5, רק תתייגו אותם. תדירות השימוש במשחקים, מפתיע שהם מבצעים שימוש, אבל לא בתדירות גבוהה במשחקים. בנים משתמשים יותר מבנות במשחקים. 34% אף פעם לא ביצעו שימוש במשחקים. זה ממצא מפתיע. קצת על פרטיות בפייסבוק. אז מצאנו שלא מסתמנת מודעות של בני הנוער לפרטיות בפייסבוק. מבחינת הדיפולט, ברירת המחדל, הם לא מבצעים שינוי של ברירת המחדל. אבל למרות זאת, כשנכנסתי באיכותני לבפנים, הם כן שומרים על הפרטיות שלהם ברמה העקרונית. גם בשאלה ששאלנו בשאלון המקוון, רק החברים שלהם רואים את הפרופיל שלהם בפייסבוק. הם לא נוטים לאשר זרים לרשימת החברים שלהם. רק 5% מהחברים הם חברים שהם לא מכירים, מה-100%. כמו שאמרתי, הם לא מאפשרים לצפות בקיר ולא בפרופיל ולא בתמונות. רק חברים שלהם יכולים לצפות בזה. לעומת זאת, יש פונקציה, אם אתם מכירים, בעבר קראו לזה limited profile, עכשיו קוראים לזה רשימה מוגבלת, restricted, ששם בעצם כשפייסבוק מציין את זה כאם אתה רוצה לאשר את הבוס שלך, אז תרשום אותו כ-restricted. רואים רק את התמונה. בעצם זה לא באמת חבר שלך בפייסבוק. הם לא יודעים, כמעט אף אחד מהם לא יודע מה זה, הם לא מבצעים שימוש בזה, והפרטים שהם חושפים, הם כן חושפים מקום מגורים וכתובת אימייל.
קצת על עמדות של בני נוער בפייסבוק. אז תסתכלו כאן על במידה רבה מאוד הם מסכימים עם זה שפייסבוק הוא חלק מפעילות יומיומית שלהם, ושאין יום שהם לא נמצאים בפייסבוק, והם יהיו עצובים אם פייסבוק ייסגר. פחות יש כאן אתרוגני לגבי מרגיש לא בקשר עם חברים כשאינני בפייסבוק זמן מה. עדיין עם ילדים הם רואים את החברים שלהם בבית ספר, אחר הצהריים, חוגים. גאה לספר שאני בפייסבוק, גם איפשהו פה בהסכמה חלקית. אוקיי, זה החלק השני שהיה חשוב לנו לבדוק, הזיקה ללמידה. ומה מצאנו כאן? מצאנו שהם מבצעים שימוש כתלמידים בפייסבוק, בזה שהם שואלים שאלות בנוגע ללימודים. זה יכול להיות שאלות על לא הבנתי משהו בשיעורי בית, אתה יכול לעזור לי, או מתי המבחן, מתי מתחילים מחר, שזה קשור גם לזה, להתעדכן על שינויי מערכת או עדכונים מבית ספר. היום ידוע לכם שמורים לא יכולים להיות חברים, משרד החינוך אסר את זה, אבל אני שומעת, אני מורה בבית ספר, אני שומעת בחדר מורים, את המורים כן מבקשים מאיזשהו תלמיד להודיע בפייסבוק, בקבוצה, הם פותחים קבוצות של כיתות, בדרך כלל לא מגמות, והם מבקשים מתלמיד אחד שיפרסם בקבוצה את ההודעה שהמורה רוצה, כי עדיין המורה לא יכולה להיות חברה בפייסבוק, היא עושה בזה שימוש, שימו לב, להעלות או לקרוא מחברים סיכומים או חומרים שסרקו. מצאתי ממש מחברות שלמות שילדים מעלים כאלבומים, הם סורקים מחברות שלמות לבגרות, נגיד בהיסטוריה, את כל המחברת הם סורקים ומעלים לפייסבוק, שכל הכיתה וכל השכבה בעצם תוכל לקרוא את החומר לבגרות שהמורה הכתיבה בכיתה. מעניין. קצת על עמדות, עוד משהו מעניין, לגבי העמדות של בני הנוער לשימוש בפייסבוק לצורכי למידה בבית ספר. אנחנו יכולים לראות שבמידה רבה מאוד את העניין שזה נוח להשתמש בפייסבוק לצורכי בית ספר, ושימוש בפייסבוק לצורכי בית ספר לא מפריע להם באופן עקרוני, שזה עוזר להם לשמור על קשר. ותראו כאן, אני בעד שהמורה תפתח קבוצה בפייסבוק, דרכה נוכל ליצור קשר ולקבל חומרי עזר ולימוד. מה כלל לא? חברות בפייסבוק עם המורים שלי? זו שאלה ששאלתי בהתחלה. אז לא, אין מצב שהם יהיו חברים. מי שחשב, מי שקיבה, אז לא. טוב, לסיכום, השלכות והמלצות, אנחנו מאמינים שאין מה לעשות, היום הרשתות החברתיות, בעיקר פייסבוק, זה משהו בלתי נפרד מחיי הצעירים, אם נרצה ואם לא, עלינו לקחת את העניין הזה ולרתום את זה, להשתמש בזה בעצם בשבילנו, זה לא רק לצורכי למידה, כן? זה יכול גם להיות ילד שהוא דחוי חברתית, ואנחנו איכשהו מצליחים להכניס אותו ולעזור לו ולקדם אותו. אנחנו מצאנו שהם לא מודעים לפרטיות בפייסבוק. אז כאנשי חינוך, אני חושבת שאנחנו צריכים להעלות את המודעות לסכנות של תמונות בפייסבוק. אני מאמינה שכולכם קראתם בעיתונות את הדברים הלא נעימים של ילדים שחלילה מתאבדים ושעושים עליהם חרם וכל מיני אלימות פיזית, מילולית. אפשר להעלות את המודעות, הם לא מודעים לזה, הם בעצם ילדים, אם אנחנו מדברים על גילאי 13, שמתחילים להשתמש בפייסבוק, הם עדיין ילדים. מבחינת יתרונות וחסרונות, גם אנחנו צריכים להציף את זה, ולרתום את זה לעזרתנו, לנסות להשתמש בזה, בעצם מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים לקדם את החברה, אנחנו רוצים להעצים את הפרט ולהוביל אותו קדימה, אנחנו רוצים ליצור דור עתיד טוב יותר, להתנגד, להגיד אסור למורים להיות חברים של התלמידים בפייסבוק. אני יכולה לומר לכם שאני עצרתי, אני מגישה לחמש יחידות ביולוגיה, ואני עצרתי קבוצה בפייסבוק. אם אתה חבר בקבוצה, אולי אתם לא יודעים את זה, אבל אפשר להיות חבר בקבוצה של התלמידים מבלי להיות חבר שלהם. זה מאשרים, יש שם איזה טכניקה. ממש אפשר להשתמש בזה
בצורה יוצאת מן הכלל, גם אני מסיימת, גם מבחינת העדכונים, מתי הבגרות, באיזה שעה, אפשר להגיד להם את זה 10 פעם, בסוף הם יגיעו לבגרות בוט בדקה. יש פוטנציאל בפלטפורמה, אז למה לא להשתמש? זהו, מקווה שנהנתם.